ברוכים הבאים חבר'ה, לא סרטון חדש של עמית. מה זה? מי זה? תראה שם משוגע. אוקיי. אני רוצה שם, בסדר? אוקיי, כבר אספתי הכל. למה אין שלי? תופעה. אני מחלקו, אני 52, אני 64. מה? מה זה? איך הם ירדות פה? לא, אני סתם מדמיין. לא. מה? לא. אוי. מה זה? נראה שאתם... לא, נכון. גרג. מינה. לא, אוקיי, בסדר. בוא נתחיל את רדי. אני מתונן. מה זה עונה חדשה? יאללה, לא אכפת לי. כסף. אני גם רואה תמיד חבר'ה, אם אתם לא יודעים. מה זה מתן? מה זה מתן סתם? נו. ככה אתם קוראים לזה? לא מעניתי. נוקאוט. מנסים. תראו מלא דמויות. אוקיי. רק אומר אני גם. נשבע לכם אני אחד הגרועים. תרשמו לראות ושימו לייק אם אתם אוהבים את התוכן שלי. חייבים לעקוב. אוקיי. נו תרגו. לא. היד נורף לנו. אני חייב לשחק הבא. לנסות להיות כמה שיותר טוב, אוקיי? אני די גרוע בווסטארס, אוקיי? כי לא שחקתי מלא זמן את האמת. את האמת, אוי, איזה גרוע. סתם בזבזתי עכשיו כאילו. אוקיי, בום. לא באמת בזבזתי. למה הוא יפני? מה זה הספר הזאת? אפילו שאין לי מושג, אני לא יודע. יש. מה זה עושה אותו? בוא, אני צריך שהוא לקפוץ על מישהו. זה שנה של 2. מה אתה אומר, ואני נצליח את זה? לא נראה לי, נכון? אני מאמין לחצי אבל. בום, יש! לא, מה? יש, נייס. נצחנו. יש, הרגתי. אני משחקן כוכב. מה עוד סבב? בכי! זה החיידים שלי. נראה לי.
לא מאמין ששמעת אותי. טוב, אנחנו חייבים להצליח. איפה זה לא עקבתי אחרי? לא, אני עקב אחריהם. נו. איזה גרון. עליי. תקשיבו. אז רואה שלי. אח שלי נתן לי שיטה. בתיבות נראה לי. במתנות האלה. הוא נתן לי שיטה. איך להוציא את זה. אני לא בטוח במה זה, אבל נתן לי שיטה. אוקיי? שאתה צריך לסובב את המסך ככה כזה. שאתה יודע, אתם יודעים. ככה כזה. רק למעלה, כזה סיבוב, קיצור עיגול. מלא פעמים מה שזה פתח נראה. אוקיי, בוא ניצור מפה. בוא נצטרך מפה. טוב, סולו. נראה לי שלט לנו. שלל. נקרא לזה שלט. אז אני אשים. מה לעשות? אני לא יודע. שראינו. שור. אם אני עושה. חוסם, תראו. זה פה. זה כאילו איזה גול זה יכול להיות עם מי שאני אשחק, אוקיי? חבר'ה, אם אתם רוצים אני יכול לשלוח את השם שלי ואני אעשה איתכם משחקים ונראה אם אתם טובים. כאילו אני לא הכי טוב שיש, בטח אני אומרת, יש כאן ילדים עתיקים, אתם יותר טובים ממני. אוקיי, זה ככה טוב. יכול ככה טוב. בערך מצדדים, אוקיי? פה יהיה מלא. שם יהיה הצד הטוב. נכון? ודוקרנים גם פה. להם יש רק אחד פה. הם יכולים לעבור כאן. והם פה. כאן. לכאן. לפתור את העולם. לפתור את העולם. מה זה הרשת הזאת? זה דבר. אני עושה שמירה. אבל בוא נעשה יציאה. אוקיי? בוא נראה عاد השתנה הדמות התחל משחק איזה נהיה עכשיו אני מפחד אני לא רוצה לקנות נכון אני לא יכול חבר'ה כמה גביעים אתם תרשמו בתגובות כמה גביעים אתם כמו שאתם רואים אני 15,000
אח שלי זה... הוא אח שלי גרוע. טיימר. איפה אני? שוד, אני לא דואג בשוד. זוג אני... טלפון. אוי, תמיד לי כוח. אין לי כוח כבר, כאילו, לחשוב כאילו, כי הבחור אין לו חזר. כאילו, אין לי כוח כבר, אין לי כוח. אחי, יש כאן משהו ישראלי. 2 ישראלים. למה יש להם מטוקים? רשום לערוץ. יואו, שים לייק. יש כאן ישראלים, אתה לא רואים? לא מאמין. די, למה כזה גרוע? למה? חבר'ה, אני לא יודע מה זה. קרב אחר. חזרתי להיות טוב, הבנתם? חזרה מאוד. הנה, בום, סק. שני. טוב, הייתי צריך רגע לעצור את הסרטון, סליחה. אוקיי. מה זה בטעינה? הלו? תראו, בן דוד שלי מטורף, תראו, הוא אכפל. אמיתי, אתם רואים? אמיתי. הנה, אמיתי. זה בן דוד שלי. הוא מטורף, 49,000 גביעים. יש לו את כל הדמויות. אתם רואים? יש לו את כל הדמויות. אוקיי. אני לא יכול כאילו. אתם רואים? הנה זה אח שלי. זה בן דוד שלי גם. זה משתמש אחר. איזה משחק פרי? אני לא עמית. צ'אט זה לא אני. עכשיו זה כן אני לא צ'אט. צביע, רגע. אני חייב לראות. זה לא נכון? בוא נעשה פרופיל. לא, נכון, אין טובות. בואו נסתכל רגע דמות. ברציפות עם מורטיס. מה? שמתי רדי. בוא נחמת. הגבר, בוא נחמת. אוי שיט. יש כאן אנשים טובים. מי זה הבחור הזה? מי? למה כזה קרוב במוסט? טוב, חבר'ה, תשמעו לי בתגובות גם מה הסרטון הבא, איזה סרטון הבא אתה רוצה שאני אעשה על רובלוקס, על מה? כל סטארס, עוד פעם מיינקראפט. אני לא הכי אוהב מיינקראפט. בן דוד שלי בנה לי מגרש כדורגל במיינקראפט.
מגרש כדורגל. אני כזה חוזר הביתה, הייתי למטה, אני לא מבין קורא, אני כזה איך עשית את זה? קיצור, זה שם, הייתם נקראים אם הייתם רואים את הסיטואציה הזאת. משחק חדש, כדורגל, למרות שאני לא טוב בכדורגל. בשביל לכם, הבנתם, הוא דיינמייק, או איך שאומרים לזה, דיינמק. בטח, אתם מכירים את ברולסטארס יוטיוברים? כן? אחרי זה נעזר לי בראש. אני לא יודע מי זה, אני לא זוכר מי זה דיינמייק. הנה, איזה גרוע אני אמרתי לכם שאני גרוע. בואו לכאן. נו, מה היה איתי? הנה, דפקתי לו. נו, הוא מת, אני סגורה, אני לא יודע מה אני עושה. מה זה? מי הדמות הזאת שעושה את זה? רק תשלים. לא, אין סיכוי שאני מפקיע את שיקול. אני אומר לכם, יש, הפקעתי. יש, הפקעתי, יש. נו, לא מאמין. נכון, אני לא סלמת. חברים, יש לו את הסרטון הקודם שלי שהלכת לצפות. לא, אני אומר לך, יש. הרגנו. אין סיכוי. יש לי בום. אוקיי, בום. איך נעשה לה בום. איך זה לבוא לבום? נעשה לה בלבום. לא מאמין, אנחנו מפקיעים. אני אומר לך, יש כאן ערכה. גול? לא, אין גול. אתה לא מפגיע. בנק, צ'טיטירית. תנו לי להתקדם. כבר. תנו לי. לא מאמין. לא, יש! נופת! איזה! לא! תיקו, אני אומר לכם תיקו. איך הוא מגן על גול? אני אומר לכם גול. איך הוא מגן על לזה? איך? טוב, מוזר. מה? איך יש לי טובה לזה? אוקיי. מה? אחרי. טוב חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. תרשמו לעבוד ושימו לייק, יאללה ביי.